כרגע אני לא מזהה כאלה דברים, אני חושב שאנחנו משדרים בסך הכל בכל אחד, בהדרכת הרבנים, ואנחנו מתקדמים כמו שהתקדמנו בקדנציה הזאת שהייתה בסך הכל קדנציה טובה ונתנה את פירותיה, ואני מקווה מאוד שלא נעמוד בפני המבחנים האלה ונלך ביחד עם מצע משותף שכן מדגיש את המפלגה של הבית היהודי. יהודי יש לזה משמעויות, ודאי תורה, ודאי דרך ארץ שקדמה לתורה וכן הלאה, ואני מאמין שנגיע לסיכומים, אנחנו עובדים על זה, ואני מקווה שבשבועות הקרובים נסכם את הדברים. לצערי הרב החרדים לא מטפלים בזה, אתם יכולים לעבור חוק חוק, תראו מה קרה מהסיפור של העבודה בשבתות ברכבת, איזה צעקות ואיזה בלגן, לא קרה שום דבר, חוץ מזה שהשר ליצמן שודרג להיות שר. תראו את חוק המרכולים, ניתנה לשר הפנים את הסמכות לא לאשר, נו, ואם יאיר לפיד יהיה מחר שר הפנים, אז הוא ישר לכל המדינה לפתוח את כל המרכולים, זה התרומה שלנו. בכותל, מי שעצר את הדבר הקשה שתוכנן שם זה אנחנו, ממש הבית היהודי, לא אחרים. וכן הלאה, אנחנו נאבקים על השבת ועל קדושת הארץ ועל קדושת התורה, באופן שלפי דעתי הוא גובר על כל אחד אחר. אנחנו שואפים לשיתוף פעולה, אנחנו רואים בזה ערך ורואים בזה תרומה יותר טובה, יותר משמעותית. לצערנו הרב לא תמיד יש רצון לשיתוף פעולה, אבל אנחנו נמשיך להיאבק על קדושת התורה, על קדושת היהדות. לא הורדתי, יש לי בעיה, כל פעם שהנכדים נמצאים אני צריך לחדש אותם אליי, כי תמיד מישהו לוקח, אבל כן, אנחנו לקראת הגמר, זה מה שחשוב. אנחנו ממש עם משפחות אחרונות לטיפול, כמובן אלה המשפחות היותר מאתגרות, אבל אנחנו בעזרתם ובעזרת המשרד נפתור את הבעיות שלהם, גם של האחרונות, כולל בנווה ים, במקומות נוספים, ובעיקר נזכור ונחזור. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכל עם ישראל, שבעיקר התקיים בנו הפסוק ואהבת לרעך כמוך, שנדע עם כל המחלוקות להיות ביחד עם יהודי, ושתהיה ערבות הדדית גם לאחינו שבגולה, לצערנו הרב התבוללות גדולה שם. צריך לעשות מאמץ לאומי גדול מאוד כדי להביא את כולם הביתה לארץ ישראל. שנה טובה.